ללמוד דרך המחשב. זה לא קרה. אבל מה אתה מספר לנו? דוגמאות נקודתיות. קודם כל קוראים דברים גם ברמה יותר גדולה, אבל בואו נתחיל דווקא עם כמה סיפורים קטנים שאולי מתחילים לבשר איזושהי התחלה של שינוי גם במקרה הזה. בואו נתחיל עם סיפורו המופלא של פרופסור מרטין פוליאקוב. מרטין פוליאקוב, כן. כן, הוא מדען כימאי מאוד מפורסם, בראש מחלקה באוניברסיטת נוטינגהאם, והוא קצת עייף מהמבטים המזוגגים של תלמידיו, שאין להם מושג על מה הוא מדבר, וצריך לחפור להם בראש בשביל שיבינו מה הוא בכלל אומר. אז הוא ככה התעניין ובדק מה הצעירים האלה מתעניינים, איפה הם יושבים כל היום. אמרו לו יוטיוב. אז הוא אמר יפה, בואו ניקח את כל טבלת היסודות, 118 יסודות, ונהפוך כל אחד מהיסודות האלה לסרטון ביוטיוב בשפתם של הנערים האלו. אני רוצה עוד לך דוגמה ככה שליקטתי רק מתוך 3 סרטונים, אבל תראה איזה דבר מקסים. Potassium metal is very reactive. One of my colleagues who used to work with it described it as evil. Ready? Yeah. This actually isn't smoke, but it is tiny particles of wax. It made that jump because it went down the stream of wax. So what we're going to do is I'm going to hold it down here, and Neil is going to cool it for me using some liquid nitrogen. The gases inside are slowing down, and they take up much less volume. If we stop pouring the liquid nitrogen onto it now and watch what happens as the balloon starts to warm up again. Because the gases are gaining more energy, and they're occupying more space and becoming more buoyant. פתאום טבלת היסודות הופכת למשהו סקסי, משהו שמככב ביוטיוב, מאות אלפי צפיות. כמה כניסות יש לה? מאות אלפים לכל יסוד. לכל יסוד, אני מדבר איתך על 118 יסודות, תעשה את החישוב לבד. זה בלי האיזוטופים. כן, והוא הופך להיות כוכב לא רק ברשת, אלא גם מחוץ לה. הנה בוא תראה קטע מכתבה שעשו ברשת סקאי על האיש שמצא עבורנו דני מולכו. For all his celebrated work as a research chemist and university professor, Martin Polyakov didn't become a celebrity till he got on the internet. And the videos have also become a popular teaching tool, including at some American schools. It's the first time in my life I've been stopped in the street or in public places by people saying, I really liked your videos. כמובן שהמראה שלו... גם המבטא שלו, היהודי בוקליני כל כך, כן. זה הכל תרם. אז שמע, אם אפשר באמת לקחת דוגמה כזאת וככה ליישם אותה בצורה יותר רחבה, אני עשיתי כמה בדיקות ממש ככה מינוריות, הרמתי טלפון למשרד החינוך שלנו למשל, ושאלתי אותם איך ענייני ניו מדיה נכנסים לתוך תוכניות החינוך. השתמשת במונח ניו מדיה. ניו מדיה. עם מי דיברת שם? אז אתה, אחד הגורמים, אני לא רוצה כי זה קצת, אני מוציא את קלונו, שאני אומר שהתשובה הייתה, מה זה ניו מדיה בכלל? אז יכול להיות שאני אולי חטאתי שהשתמשתי, אבל אין בתוכניות החינוך שום דבר שדומה או קורץ לאזור הזה בכלל. בהשכלה הגבוהה זה קצת אחרת, בהשכלה הגבוהה כן מאוד משתמשים בענייני ניו מדיה על מנת ליצור למידה מקוונת. לא מזמן גוגל הוציאה ידיעה על כך שהיא משתפת פעולה עם מספר אוניברסיטאות ברחבי העולם, 4 מתוכן בארץ, להפוך את כל הנכסים הרוחניים של האוניברסיטאות לפתוחים לקהל הרחב ללא תשלום. זאת אומרת שאפשר יהיה לקרוא בספרים ממש בלי תשלום. האוניברסיטה הפתוחה שלנו, אגב... אני מבין שבית הספרים הלאומי שלנו עכשיו מעלה בתרומה נכבדת, אינני זוכר של מי של גוגל. גם, כן, את כל ההוצאות שלו. נכון, נכון. זאת המגמה לפחות, כן? נכון. עכשיו, תשמע, האוניברסיטה הפתוחה שלנו היא חלוצה בעניין הזה, והיום אתה יכול להשלים תואר בלי ממש לשבת רק מול המחשב, לצפות בהרצאות. וזו האוניברסיטה הכי גדולה בארץ. נכון, והמון אוניברסיטאות פתוחות, אגב, הן הגדולות ביותר במדינה שלהן. אתה יושב פשוט מול המחשב, אתה צופה בהרצאה ביוטיוב, אחרי שאתה צופה בהרצאה, אתה שולח במייל את מה שלא הבנת למרצה. המרצה מחזיר לך מייל עם כל מה שהבנת. כל מה שאתה צריך לעשות זה להגיע רק למבחנים, וגם זה יש פיילוט בארצות הברית. אתה צריך לדעת איך מנסחים שאלה בכתב. כן, זה בעיה, אבל אני מניח שיכולים להתמודד איתה, גם איתה. אני לא בטוח. אוקיי, אבל תשמע, גם נושא המבחנים, אגב, כבר מפתחים עכשיו פיילוט בארצות הברית, שיש מצלמה שתשב לך בבית, והמשגיח דרך המצלמה ישגיח על התלמידים, בכלל לא יהיה צריך לצאת מהבית.
אחת הסיבות שזה עדיין לא ממש קורה היא שאין כסף לפיתוח של האמצעים, של הממשקים וכאלה. אז מה שאנשים עושים זה קורצים, מביטים לאזור המגזר הפרטי, שכבר מצליח לפתח כל מיני ממשקים וטכנולוגיות שיכולות לשמש בעתיד לימודים כאלו. והנה דוגמה, אמרנו פיתוח, חדשני, מהפכני, אז כמובן דוגמה ישראלית. בית ספר לשפות שפועל כבר כמה שנים, הוא נקרא e-learning, הוא יושב ברמת גן, מפעיל סניפים בכל רחבי העולם, מורים ותלמידים אלפים שפשוט יושבים בבית, מלמדים ולומדים הכל דרך המחשב. מן הארץ? בארץ יושבים המשרדים, מכאן מפעילים גם מורים וגם תלמידים, זאת אומרת מורים לסינית, סינים בסין שיושבים בבית, עובדים בשביל הבית ספר הישראלי. בוא תראה דוגמה איך נראה שיעור עברית למשל. שלום, אני מיכל. מי אתה? אני פיליפ. נעים מאוד. אני מישראל. אני מפה. פיליפ מצרפת. אני... טוב, עכשיו לא מדובר בהתחלה של פרויקט, מדובר בעסק ממש רווחי שפועל, שלא מזמן נכנסה קרן השקעות שוויצרית, השקיעה בו מיליונים, שהרבה אנשים במערכת החינוך היום מסתכלים לשם. אתה קונה את השיעור על ידי שימוש בכרטיס אשראי? כן, כן. ויש גם כלים מיוחדים, והרבה אנשים קורצים לשם ואומרים, אולי אם נרצה בעתיד לפתח מערכת חינוך, שבאמת אנשים לא יצטרכו לצאת מהבית, דבר כזה יכול להיות המודל. בואו נסיים בכל זאת בדוגמה מחויכת, והייתי אומר אפילו מאוד מאוד קיצונית. דוגמה לבעיות שעדיין אפשר להתמודד איתן, כמו מקצועות משעממים במיוחד, ואתה תסלח לי אם אני אומר, אתן כדוגמה את מקצוע הלשון. אתה חייב לסלוח לי, כי אין כאן את מוטי שיגן עליי. אתה חושב שאני הייתי תלמיד טוב בלשון? אתה טעות. אני שעמם אותי עד מוות. שמח לשמוע שלא. אולי אם הייתה לך מורה כמו המורה שאני מיד עומד להראות לך, זה היה מעניין אותך קצת יותר. סיפורה של מורה ללשון, שהפכה לאחת איך יכולתי לדעת לשון כשאמי הייתה מורה ללשון? זה בטוח. והיית צריך להכיר את אמי כדי להבין מדוע אני לא יכול לדעת לשון עברית. אז אני לא הכרתי אותה. אבל בוא נעזוב את ענייני המשפחתי, בוא נראה משהו. בוא נעבור למורה ללשון אחרת. אחת מהכוכבות הגדולות ביוטיוב בשנים האחרונות, ואני לא מפריז, בסרטונים שלה צפו בדרך כלל אני אומר מיליון, 250 מיליארד צפיות לסרטונים שלה, וכל מה שהיא עושה זה ללמד לשון, פילולוגיה, היסטוריה של מילים, פילולוגיה, בודקת, חוקרת, כל מה שהיא עושה זה, אז איך הגיעה לכמות גרנדיוזית כזאת של צפיות? צריך לראות בשביל להבין. Muscle comes to us from the French word muscle or muscle, meaning physical strength. And that word comes to us from the Latin word musculus or mus, meaning mouse. To understand this, you need to lift up your sleeve, exposing your biceps. It looks like there is something moving under there. And it is establishmentarianism. It is typically the longest word in the English language, although there are two others that are longer, one of which I discussed in my previous video. Ready? Floxinosinophilafication. טוב, אז... לא טעינו באתר? זהו. אז אתה לא היחיד שחשבת ככה, אמרו, אתם עובדים עלינו, פה מדובר בכוכבת פורנו, שמישהו שם לה טקסטים בפה, וזה אולי פרסומת סמויה, ועשו, וחקרו, וגילו שאכן מדובר במורה עם תואר שני, שנסה לעשות את הדוקטורט שלה בארצות הברית. ברשת פוקס עדיין לא האמינו, אמרו, אתם יודעים מה? בואו נזמין אותה לאולפן ונעשה לה בוחן פתע במילים שהיא אפילו לא חלמה שיכולת להיות, בטח גויה כמוה, שים לב למילים ששאלו אותה. הנה הקטע מתוך רשת פוקס. Are you ready for this, Marina? Of course, always. Loon. Many people believe it came from the bird, the loon, but it actually came from the Dutch word loon, which means homus stupidus. Here is a word they use in the Hanukkah celebration. Dreidel, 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 I made it out of clay. Dreidel actually is a game played with a four-sided spinning top during the holiday of Hanukkah. It actually has German origin. It comes from the German word drachen, which means to spin. אי אפשר היה להפיל אותה. דפין היא אמרה? זה ספין היא אמרה? לא, אני קונה את זה לגמרי. טוב, לעניין אחר. הרוסים, תוחלת החיים ברוסיה היא נמוכה להפליא. והאשמה נתלית גם בצריכת האלכוהול העצומה בארץ הענקית הזאת.